חצי שנה הזאת הייתה ידיעה כלכלית. ביום שישי אמש כאן בתוכנית פרסמנו שפעילות הרכבת הקלה בסופי השבוע תסתיים כמה שעות לפני כניסת השבת ותתחדש הרבה אחריה. אילי קרן כתבתנו, בעקבות הפרסום כאן המצב צפוי להשתנות. נכון, כן, אז אחרי הדיווח שלנו כאן אמש בתוכנית חיסכון השעות על סיום הפעילות המוקדמת בימי שישי של הרכבת הקלה. המוקדמת מדי. כן, שאמורה ממש לצאת לדרך בשישי הקרוב. הערב אנחנו יכולים לדווח שגורם בכיר בפרויקט של הרכבת הקלה מבטיח שזה הולך להשתנות. כלומר, בשבועות הקרובים אנחנו נלך ונראה איך שעות הפעילות בימי שישי ובסופה, שאם גם במוצאי השבת הולכים להתארך, זה יכול להבטיח לנו הנוסעים לפחות עוד שעה וחצי או שעתיים של נסיעה בכל סוף שבוע, מסביבות 4-5.5. ממשרד התחבורה מסרו לנו בתגובה, הפעלת הרכבת מתבצעת באופן מדורג, בהמשך יוצבו שעות הפעילות. וכן, עד כמה המצב כרגע באמת חריג לעומת הרכבת הקלה בירושלים ושאר התחבורה הציבורית וקווי אוטובוסים ברחבי הארץ? בכתבה שהכנו. ביום שישי זה סוף סוף קורה, הרכבת הקלה בגוש דן תחל לפעול. אבל לא בשבת, ומתברר שגם לא ביום שישי אחר הצהריים, ואפילו לא בשבת בערב. בדומה לשאר התחבורה הציבורית בישראל, הקו הולך להיות מושבת ב-21% מהזמן בשנה, בשבתות וחגים. זאת למרות ש-75% מהציבור היהודי בישראל תומך בהפעלת תחבורה ציבורית בשבת. הנה לוח הזמנים של הקו האדום בגוש דן, שיעבור בין פתח תקווה, בני ברק, רמת גן, תל אביב ובת ים. מחשש לחילול שבת, הרכבת האחרונה בשישי תצא ב-4:15, ובכיוון השני רק ב-3:50. כאמור, שבת נכנסת רק ב-19:00. אפילו בירושלים, שם יש אוכלוסייה חרדית רבה שמשתמשת ברכבת הקלה, פעילותה מסתיימת יותר משעה אחרי סיום הפעילות בגוש דן. הרכבת האחרונה לכיוון תחנת חיל האוויר יוצאת ב-5:30, ובצד השני ב-5. אתמול גילינו שהקו מפסיק לפעול ביום שישי אחרי הצהריים ב-3:50. זה לא מחויב המציאות וזה לא מחויב שמירת שבת. פנינו למשרד התחבורה כדי לשנות את זה, ואנחנו מתכוונים לעשות הכל כדי שיפסיק לפעול הרבה יותר מאוחר ביום שישי, ובטווח הארוך יפעל גם בשבתות של חגים. ושימו לב לזה, שעת הסיום של קווים שמשיקים לתוואי של הקו האדום היא הרבה יותר מאוחרת בהשפעה לרכבת הקלה. לדוגמה, הנסיעה האחרונה של קו 51 היא רק ב-5:30, קווים 61 ו-63 מתל אביב לרמת גן יוצאים ב-5 וב-4:45 בהתאמה. גם הנסיעה האחרונה של קו 88 מתל אביב לחולון יוצאת ב-65:10. וגם בירושלים המצב דומה, חלק מהקווים מסיימים לעבוד סביב השעה 5:30 הרבה יותר מאוחר מאשר הקו האדום. בימים האחרונים מתגבשת קבוצת אנשים בהובלת ארגוני המחאה נגד המהפכה המשפטית, אשר מתכוונים למחות נגד סגירת הקו בסופי השבוע. אם נתניהו ורקב חושבים שהם יפעיל לא יפעילו את הקו האדום בשבת וזה יעבור להם חלק, עוד תלות בידם. אנחנו לא נאפשר את הפגיעה החמורה הזאת לחופש התנועה. אנחנו רוצים תחבורה בשבת, חיכינו המון שנים לרכבת הזאת. יש כאן נזק של מיליארדים על חשבון המיסים שלנו, ותהיה מחאה גדולה מאוד שרק תתחיל בשישי הקרוב ותמשיך כל הזמן שידרש עד שההחלטה הזאת תשתלם. בעוד 4 ימים יפתח הקו, ומשרד התחבורה הוא הגוף שיחליט בסופו של דבר אם להרחיב את שעות הפעילות. הקו שצפוי להסיע ביום יותר מ-200,000 נוסעים עובר גם בבני ברק, וזה ככל הנראה מה שהופך את הסוגיה לרגישה במיוחד. עכשיו לקריסה של הביטוח הסיעודי.